מה קורה? הכל טוב, הכל בסדר. צעיר. צעיר, כן. עדיין, כן. מה, לכבוד מה אנחנו פה? לכבוד יום הולדת, מזל טוב. תודה רבה. כמה יום הולדת? 38. 38? אוקיי, לא סוף העולם. רק מתחילים. רק מתחילים את המשבר. כן, משבר. מתקדמים. איך אתה מסכם את החיים עד עכשיו? שכל החיים עוד לפניי. לפניך. כן. טוב, בשביל אנחנו צומחים, תראה איזה יופי של יום. אנחנו צומחים, כן? כן, איזה מזל שיש גלובל וורמינג, אה? תראה מה זה, איזה יום קיבלת באמצע החורף. נכון. סתם, יום יפה מאוד. מקווה שהגשם יבוא בקרוב, אחרי הצניחה שלך. אחרי צניחה רק. שיהיה טוב. ושיהיה המון בהצלחה, אנחנו נתראה באוויר. תודה, נתראה. ביי, אלופים. יפה. כבוד. הבן אדם תותח ברמות על. היה כיף. ממש היה כיף. תגיד משהו. מה אני אגיד? יש לי גיל 40. לא, לא, לא. אני בסדר. אני עוד יחזור בעזרת השם. אי אפשר לדעת. עונה. באמת תודה. תודה רבה. באמת נהניתי. היית אלוף. אתה יכול ללכת לדגל? דגל? כן, בסדר. יבוא. תגיד, כמה זמן זה עד שאני מגבל? סרט? כן. עוד מעט. זה ישר? היום. בסדר.